היי רוזי, תודה רבה שהסכמת להשתתף בפרויקט. זהו, אני אשמח שתספרי לי עכשיו את סיפור העלייה שלך. בכיף. קוראים לי רוזי פרס, נולדתי בתוניס. בשנת 31, אני בת 86, הבת של ז'אק וג'יני חטאט. הילדות שלי הייתה בסדר. היינו מאושרים עד שהגיעו הגרמנים אלינו בתוניס, והייתה לנו תקופה לא נעימה בכלל, לא רק לנו, גם למבוגרים, לילדים, לכולנו. טוב. ואני לא רוצה כל כך לזכר מה עשו לנו, מה עשו, אבל הכל עבר, והמשכנו לגור בתוניס עד שנת 50, 51 בערך, הכרתי את בעלי, אחרי שנה התחתנו, והעלייה שלנו עשינו בפריז. הלכנו לטייל ולהיות שם בריא הדבש, אבל נשארנו, היה לנו טוב, נשארנו 12 שנה. נולדו לנו 3 ילדים, ופתאום הגיעה מלחמת ששת הימים פה בארץ, ועקבנו בחדשות כל הזמן, והכל הסתבך אצלנו. רצינו לעשות את העלייה, זהו, חשבנו פריז יותר לא מתאימה לנו. ובחודש ספטמבר 67 הגענו, הכל היה בסדר, הגענו, קיבלנו דירה באשדוד, גרנו באשדוד במקום מקסים, אבל לצערי בעלי חלה במחלת אסתמה. הוא היה אסתמטי מאז שהגענו כאן, ופרופסור אחד בתל אביב, הלכנו לעשות בדיקות לבעלי וזה, הלכתי איתו, ואמר לנו שאקלים לא מתאים. צריך לגור במקום אחר, יותר יבש, בלי ים. אז נתן לנו ככה, אמר לנו, הציע לנו לגור או בירושלים, או בערד, או בבאר שבע. החלטנו לבוא לבאר שבע, כי הייתה לנו משפחה, אח של בעלי ואחי. כיוון שהיינו עולים חדשים, רצינו תמיד להיות עם משפחה. ובאשדוד הייתה אחותו, גיסתי. ועזבנו את אשדוד, ובאנו לבאר שבע. הילדים למדו והצליחו, וכשהיינו עוד באשדוד, אז רצינו ילד ישראלי. אז הלכנו על זה, ונולדה לנו בת מקסימה. קיבלה את השם אתי אסתר. הסבתא של בעלי, שמתה בגיל 102, וקיבלה את הזכות הזה, את השם של הסבתא. היא ילדה טובה, ילדה גדולה, וככה הגענו לבאר שבע. עשינו את העלייה האמיתית. אמרנו, אם אנחנו בבאר שבע, זהו. אנחנו לא נזוז למקום אחר. והסתדרנו, בעלי עבד. הוא בעלי עכשיו נפטר לפני 18 שנה. אבל המקצוע שלו היה מעצב, חיית מעצב לנשים וגברים. בפריז הייתה לנו חיים אחרים לגמרי. אבל פה, ברגע שהיינו פה, בארץ שלנו, לשכוח את פריז ואת האווירה ואת החוויה
ואת המצב. פה הסתדרתי עם מעט, אבל הכל היה בסדר. הילדים גדלו, התחתנו, ויש לי נכדים וגם נינים. אני מאושרת לראות אותם. אני כל פעם שאני רואה, יש לי תמונות, יש לי ויטרינה שתליתי את התמונות של הילדים, של הנכדים, של המשפחה. ובבוקר אני מתעוררת, אני אומרת לה, חבר'ה, אני פה, בוקר טוב, עם חיוך ככה, וכל בוקר נותן לי אוויר חדש וטוב. וככה אני ממשיכה, אני לבד בבית, אבל זה לא אומר שאני לבד, אבל הילדים באים לבקר, וזה עושה לי טוב מאוד, מביאים את הנכדים. אנחנו עושים ארוחת שישי של יום שישי בערב, ויש לנו את הצחוקים, ואנחנו מדברים צרפתית, פתאום אמא עברית, בבקשה, בבקשה. עוד לא נכנסתי לשפה כמו שצריך, אני אומרת להם, אני עושה שגיאות. מה? איזה שגיאות? אז הייתי אומרת לה, אני אומרת, אני מחכי, לא אני מחכה. את צוחקים? אני אוהבת את הצחוק של הילדים שלי, של הנכדים. זה עושה לי טוב, עושה לי טוב. אני הולכת גם לבקר, בינתיים לא עכשיו, כי בינתיים אני לא מרגישה טוב, אבל אני כל כך אופטימית שאני חוזרת לעצמי ואני אסע עד אילת, עד אילת לנסוע. ככה הילדים כל הזמן אומרים לי, אמא, יש לי שלוש בנות ובן. הבנות הגדולה היא מרצה באוניברסיטה, היא גרה במרכז. טלי השנייה, היא גרה בקיבוץ בדרך לאילת. היא מפקחת על הגנים שם, והקטנה, הייתי בשבילי הקטנה, כי היא ישראלית ונולדה כאן, והיא לומדת תואר שני. והבן, יש לי בן ושלוש בנות, הבן זה הבכור שלנו, הוא שמאי, יש לו שישה ילדים, טפו טפו, שנכדים מקסימים גם. הוא חיתן את הבת הגדולה, והשנייה בדרך, באוקטובר מתחתנת, ויש לנו חייל, הבן הקטן שלו, אחרון כאילו, אז הוא חייל, והחייל הזה, כל הזמן אני מתפללת שכל החיילים יחזרו בשלום הביתה. כשהוא מגיע הביתה, יום שישי, מתקשר אליי, סבתא, אני בבית. אז אני אבוא בערב לאסוף אותך, תבוא לעשות איתנו שבת. אני מסכימה כל הזמן, כמעט הוא לא בא כל שבת, אבל כשהוא מגיע, הוא בא עם האוטו, אוסף אותי ומחזיר אותי הביתה. מה יותר טוב מזה? אם יש לנו ילדים כאלה כל כך טובים וכל כך מקסימים, כולם, אחד אחד, אחד אחד. אולי אני תספרי על הקליטה בארץ, איך זה היה? להשתלב בתרבות שונה מהתרבות שהכרת. כן, בהתחלה כשהגעתי
אחרי שלושה, בערך חודשיים, שלושה חודשים, כבר התחלתי להרגיש שחסר לי משהו. לא, אני לא מדברת על צרפת. על התרבות של הנשים והיחס, הם לא יודעים. אני לא אומרת 100%, רובם לא יודעים להתייחס, לא יודעים לתת כבוד לבן אדם. נגיד באוטובוס הייתי עוד צעירה כשבאתי, עולים לאוטובוס, ילדים יושבים לא קמים, לא נותנים מקום לשבת לבן אדם מבוגר. אז זה קצת הפריע לי. ובבית ספר גם אני לא מדברת על החינוך, זה החינוך, זה יוצא מהבית לפי דעתי. זה יוצא מהבית. אבל מה, אני גרה בשכונה לא הכי הכי טובה, אבל זה לא אומר. זה לא אומר שבבלוק שלי, כל הילדים, כל המשפחות שאנחנו גרות, כל הילדים יצאו בסדר גמור. כולם מחונכים. ויש לנו שתי אחיות מורות, יש לנו אח רופא, אח שלהם רופא. אז זה לא אומר השכונה, זה לא אומר, זה הסתדרתי עם זה, הסתדרתי. אבל היו דברים שיפריעו לי. למשל? למשל, שאנשים עם... עומדים בתור, הם מתחממים מהר, הם רוצים, הם לא יודעים, אין להם סבלנות, אין להם סבלנות לחכות, ולחכות כמו כולם. או זה בסופר, אם זה בתחנת אוטובוס, דוחפים, עולים, עד היום. אבל אני הסתגלתי עם זה, מסתדרת. אני לא, כאילו, לא נתנו לי הזדמנות לעשות כמוהם. לא, זה לא ייתכן. לא לי ולא לילדים שלי. אז קורה לי שאני עולה לאוטובוס, אז קורה שמקבלת את המקום, לא תמיד, אבל בסדר. מסתדרים. זה המדינה שלנו. אני אוהבת את המדינה. אני עוקבת אחרי החדשות. יש דברים שמרגיזים, ויש דברים שאפשר לקבל. ואיך הילדים שלך נקלטו פה בארץ? איך הילדים שלך הרגישו בארץ בהתחלה כשעליתם? בהתחלה אמרתי לך, אחרי חודשיים, שלושה, משהו כזה, התעדבנתי. אמרתי להם, אז יום אחד אמרתי להם, הערב, אחרי ארוחת ערב, אנחנו נעשה ישיבה. הרבה פעמים עושים ישיבה. הילדים, אבא שלהם ואני, כאילו, אם יש משהו, לא היו סודות בינינו. גם כשהחלטנו לעשות את העלייה, אמרתי להם, אנחנו לא נהיה באותו מצב. טוב, אז אמרתי להם, אנחנו עושים הערב ישיבה. מה קרה, אמא? אמרתי להם, רגע, תחכו לערב, אחרי ארוחת ערב. נו, אמא, ספרי. אמרתי להם, אתם רוצים שנחזור? לאיפה באנו?
שלושתם. טלי, טלי, אתי הייתה קטנה, לא הייתה נינה. ישבה איתנו, מתקלת עלינו, כאילו, מה הם רוצים מהחיים שלי. דבר כזה. אבל טלי הייתה בכיתה א', ושלושתה, יוסי, רונית וטלי, אמרו לי, אמא, אין בעיה. אתם רוצים להחזור? תחזרו. אנחנו נלך לאיזה קיבוץ או מושב, נחיה פה. אמרתי לה, מה? אמא השתגעה, משאירה פה את הילדים והולכת. לא, אני לא... משהו מפריע לי. אמא, תתרגלי מכל דבר. אנחנו חוטפים לפעמים זבנג בבית ספר, זבנג זה בוקס כזה. ושותקים, כי אנחנו לא יודעים להחזיר. אז הם ירגיעו אותי. ירגיעו אותי. אמא, לאט לאט, תעשי כמונו. תעשי כמונו. האנשים האלה, אם הם, אין להם חינוך, אם אינם תרבות, לא מתרבותים. אז עזבי אותם. עזבי אותם. אמרתי, לא, אני לא עוקבת אחריהם. הם לא, לא... זה לא ייתכן, מדינה כל כך יפה, דברים. מה שהולך, זה תלוי בעם, באנשים, עם מלכלכים בחוץ. כי לא רגילה לדברים האלה. אמרו לי, אמא, לאט לאט התרגלי. ועד היום, אמא, הכל בסדר? כן, הכל בסדר. העיקר שהבית שלך נקי, אמא, מסודר. מחפשת דבר אחר. זה מה שאת אוהבת. את בשבילנו הכל, אמא, את בשבילנו הכל. קיבלנו את החינוך שלך, קיבלנו את החום. הם אמרו, אני לא אומרת כלום. קיבלנו את החיבוקים. הרגעת אותנו כשבכינו, כשקיבלו מכות בבית ספר, באו בוכים. אמא, קיבלתי מכות. מה עשית? לא עשיתי כלום. אני לא מחזיר. הילד שביצלו אתמול בא לבקש סליחה למחרת. אז אמרתי לו, אתה רואה? זה נתת דוגמה יפה. בסדר? איך היה להשתלב, איך היה לקבל שפה חדשה? להתרגל לשפה חדשה, ללמוד? זה קצת קשה. במיוחד שאין מה להבדיל בין החיים שחייתי בצרפת והחיים פה. פה עד שקיבל עבודה בעלי, והוא היה תמיד בגיל צעיר היה עצמאי. הוא לא רצה לעבוד אצל אף אחד. שיגידו לי, שיגידו לו מה לעשות. אז בכל זאת לא הייתה ברירה. עם ארבעה ילדים היה צריך לעבוד. אז עבד, ולא הייתה לו ברירה. הביא מזכורת הביתה, והסתדרנו. ויש לי משהו קטן לספר. אני גדלתי בלי אמא. אמא נפטרה כשהייתי בת 3. לא הכרתי את אמא. זאת אומרת, לא זוכרת אותה. וסבתא שלי, אמא של אבא, היא גידלה אותנו, 4 ילדים. 2 בנות, 2 בנים. ומגיל צעיר, תמיד, אמרתי, כשאני גדולה, כשיהיו לי ילדים, ככה בראש שלי, צעיר, הייתי בת 16-17, ככה, והילדים יהיו עצמנים, עצמאים. אז אני עשיתי נדר, שאני אלך לעבוד
לטפל בקשישים שנה אחת, בהתנדבות. הלכתי לאיזה חברה, באמת הילדים גדלו, יוסי כבר בצבא, רונית בתיכון, הילדים גדלו, ודיברתי עם בעלי, אמרתי לו, קוראים לו ויקטור, אמרתי לו, וי, אתה זוכר? עשיתי נדר. אני חושבת שעכשיו הגיע הזמן שאני אמלא את חובתי. אמר לי, כן, בסדר. אז נכנסתי לאיזה, הלכתי לאיזה חברה של מטפלות, שמטפלים בקשישים. נכנסתי, סליחה, למנהלת וסיפרתי לה. אמרתי לה, שנה שלווה, אני אתנדב. אמרה לי, לפחות כסף עם נסיעות אני אתן לך. אמרתי לה, לא, זה בלי כלום. בלי כלום. אז שנה שלמה עשיתי את זה. נתנה לי בהתחלה אישה, קשישה בת 90, אשתו שלי זה שופט, רוזנטל קראו לה, שם משפחה. אישה מקסימה, איך היא קיבלה אותי, כאילו מכירה אותי כמה שנים, איך היא קיבלה אותי. אז אמרתי לה, גברת רוזנטל, תבקשי ממני מה שאת רוצה. אמר לי, מה למשל, מה שאת רוצה. אמרתי לה, מה שאת רוצה, לטייל, להתקלח, להכין ארוחת בוקר. אמרה לי, הבת שלי מקלחת אותי. אמרתי לה, בסדר, אמרי. היה לה גינה גדולה כזו, אהבה לשבת שם. אמרה לי, תספר לי על הילדות שלה. אז סיפרתי לה, כל הזמן אני מטפטף לה קצת, אבל דברים נכונים. ואחר כך נתנו לי מישהי אחרת, והשנה עברה. הלכתי למנהלת, אמרתי לעצמי, התחלתי ראשון ליוני, מחר זה ראשון ליוני, אז אני עוזבת. אמר לי, חבל, תעבדי, תעבדי אצלנו, אני אתן לך משכורת נהדרת. אמרתי לה, לא, תודה. לא, לא עניין. אם אני צריכה לעבוד, יש לי כתובת, אני אבוא, אבל אני לא, בינתיים לא. זהו. זה מה שרציתי לספר על הנדר שלי, שקיימתי אותו. כן, עוד שאלתי קודם לגבי ללמוד את העברית, ההבדל להגיע למקום חדש וגם שפה חדשה. כן. אז איך זה היה? אז אתי נשארה עד גיל 3, לא לקחתי אותה לגן, כי הייתי בבית. אז אמרתי, למה שניקח אותה? אז דיברנו צרפתית. בגיל 4, אמרתי, עכשיו אני חייבת לשלוח אותה. אז אחרי צהריים הלכתי איזה, אולי פעם בשבוע לאיזה אולפן, פה בבאר שבע, לא רחוק גם מהבית. אז את מכירה את הבית ספר? איך קוראים לבית ספר הזה? באברהם אבינו, יש בית ספר, שכחתי את השם, לא נורא. אז פעם בשבוע הייתי הולכת ככה ללמוד, עזר לי קצת. אבל כשאתי הלכה לגן, אותו יום, יום הראשון שחזרה, עמדה פה, אמרה לי, אמא, מהיום תשכחי מהצרפתית, אנחנו מדברות רק עברית. אמרתי לה, נבוא לגן איתך, ואני ככה בצחוק. היא אמרה לי, לא, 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 תלמדי מאיתנו. את הולכת לאולפן, תלמדי מאיתנו. וככה, לאט לאט, לאט לאט, אמרתי.
אז כשאני עושה טעות, שגיאה ככה, אני מרגישה שצוחקים או מחייכים. כמו שאמרתי לך, במקום להגיד אני מחכה, המילה הזאת נשארה לי, אני מחכי. אז היא אמרה לי, אמא, את תגידי, אני מחכי. אני מחכה, אמרתי לה, אני מחכה. בואי נשתה, עד ואני. עכשיו אמרה לי, לא, אני רוצה גלידה. בסדר, בואי. בואי נאכל גלידה. הייתי חברה שלהם. הייתי חברה של הילדים. יום אחד, הבנות גדולות, הגדולה רונית בתיכון, אתי, אתי בבית ספר וגם טלי, טלי עוד שנה, טלי לתיכון. אמרתי להם, חבר'ה, בא לי לקנות סמלה, בוא נצא. יצאנו ארבעתנו. חזרתי הביתה בלי סמלה, אבל רונית קנתה איזה כובע במשקפיים. טלי קנתה שוחט, אמרה לי, אני נוצאת לאשדוד לדודה. גיסתי הייתה גרה באשדוד. קנתה שוחט בחולצה, ואיתי אמרה לי, אמא, מה איתי? אמרתי לה, מה את רוצה, ממי? אמרה לי, אני רוצה סנדלים. אמרתי לה, בואי. אז קנתה, אני נכנסתי בלי סמלה. לא הכסף שנזל, לא. נתתי להם לעשות את הכיף שלהם. אמא, רצית סמלה, אמרתי לה, פעם הבאה אני אלך לקנות סמלה. זה היה לי כיף, אני הייתי חברה שלהם עד היום. עד היום. ככה שכשאומרים לי, אמא, את אמא טובה, זה עושה לי, את יודעת מה? כיוון שגדלתי בלי אמא, אז פה הקשר הוא יותר חזק. יותר חזק. אני שומעת המילה אמא, שאני לא אמרתי אמא, כי סבתא, קראתי לה סבתא. היא לא רצתה שנקרא לה אמא, אמרה לא, אני סבתא, אני לא אמא. אז ככה זה הלך, עוד משהו. יש לך מה לספר. אוי, רגע, סליחה, בטעות כאילו. את שמחה על ההחלטה להישאר בארץ אחרי שהיו הרהורים אם לחזור? זה היה. בצרפתית הוא אומר, קודתת. קודתת, זה הייתה ככה מחשבה לא רצינית. כי התאדבנתי אותו יום, לא הייתי רגילה ליחס של אנשים במקולת, לא היו סופרים, היו מקולות אז. אז אמרתי, בשביל מה אני פה, מה? אחר כך אמרתי, מה? זה לא ייתכן, איך אמרתי לילדים, בוא נחזור. הם מהר הגיבו. אבא, אמא, אתם רוצים? זהו. אבל אנחנו לא. לא בא בחשבון. אנחנו נלך לאיזה קיבוץ או מושב, אנחנו נשאר. אמרתי להם, אמא עוד לא השתגעה להשאיר פה את הילדים שלה וללכת למקום אחר. איפה אתם? איפה אנחנו? איפה אתם? זהו, עבר לי. באותו רגע, באותו שעשיתי להם את הישיבה, אז בא לי, אמר לי, קלקלת להם עכשיו. אמרתי לו, לא, אני אסדר את זה. לא היו מריבות בבית. אם למשל, הוא כועס על איזה ילד, אני לא מתערבת. גם הוא, הלכנו על זה. אם יש משהו לא בסדר, יש לנו חדר. בערב, בלילה, אנחנו מדברים. אני אומרת לו, זה לא בסדר, הגזמת קצת. או אני, היא אומרת, הלכת רחוק. אז הבנתי. אז, אבל מריבות, כמעט ולא. ויכוחים ככה קצת, כמו כל זוג. אבל זה עובר.
שתי דקות, נגמר. הכל בסדר. הוא חסר לי הרבה, והרבה דברים. היה מה לעשות. 18 שנה, זה לא מתגלגל בבית ככה. אני לא מאמינה. אני אומרת, מה? כל כך הרבה שנים כבר עברו. וכשהם באים, הילדים מדברים על אבא שלהם, גם בטלפון. אמא, חלמתי את אבא. אז אני אומרת להם, הוא שומר עליכם. הוא חושב עליכם, כמו שאני חושבת עליכם. תקופה לא נעימה, לא תקופה קשה. אבל אני לא מסתערת שעשיתי את העלייה. זה מה שסיפרתי כשאמרתי לילדים, בואו נחזור. לא שאלו לאן. הם שמו, בואו נחזור. חשבו שאנחנו מקפלים הכל כמו שבאנו. אחר כך אמרתי להם, לא. לא, סתם, הייתי קצת עצבני. אמא, את רגועה בדרך כלל. אמא, את נותנת לנו את האנרגיה. את אומרת כל הזמן שאת אופטימית. ואנחנו אומרים, אנחנו אופטימית. בדיוק כמוך. אז מה את אומרת לנו? אתם לא רוצים לחזור. אז אמרתי להם, לא, זה טעות שאמרתי את זה, אבל זה לא רלוונטי. בכלל. מה שאת רוצה. יפה. טוב. תודה רבה.